שלום לכולם. אני העליתי סרטון איך לצרוב משחקים לסוני 2, ובוא נגיד לא ממש היה איכות טובה, אז הרבה אנשים אמרו לי לשפר אותה, אז הנה עכשיו אני משפר את האיכות ואני גם מדבר להסביר לכם. טוב, אז קודם כל צריך להיכנס לגוגל ולרשום טורנט גיימס. טוב, לא משנה. אוקיי, אני בעצם מלמד אתכם איך לצרוב משחקים לסוני 2, ווי, אקסבוקס, סוני 3 וכל זה. אז בואו למשל נוריד משהו של סוני 2, בעיקרון זה אותו דרך לצרוב, אבל פשוט סוני 2 ייקח לי יותר, כאילו פחות זמן להוריד את זה. אז בואו נוריד לדוגמה משחק לסוני 2, בואו נוריד פיפא 2013. אוקיי, כדי להוריד את המשחק צריך uTorrent, אני אשלח לכם את הקישור למטה, וצריך תוכנה צריבה שקוראים לה imageborn, שגם אותה אני אתן לכם קישור למטה. טוב, אז אחרי שהורדתם את שני התוכנות, אתם נכנסים למשחק שאתם רוצים, בודקים שזה כתוב ב-ISO, כי ISO זה בעצם קובץ תמונה, שאותו אתם צורבים. אוקיי, אז אתם לוחצים על זה, על torrent, להוריד את זה מטורנט, והקובץ יורד. אתם לוחצים עליו, ואלה בעצם קבצים שאיתם אני אלמד אתכם מה צריך לצרוב ומה לא. אוקיי, אז אתם מורידים, ואני אחזור אליכם שזה יסיים להוריד. אוקיי, אז זה סיים להוריד. אז אתם לוחצים על זה, אני כבר פשוט מחקתי, אתם לוחצים על זה קליק אחד, ואז לוחצים על עצור טורנט, ואז אתם יכולים למחוק. תזכרו לאיפה הורדתם את זה. נעוד את זה לפה. הנה, פיפא 2013. אוקיי, עכשיו הקובץ ISO, שזה הקובץ שאותו אתם צריכים לצרוב, נמצא באחד מהתיקיות של הווינרר. אז בואו נפתח לדוגמה אותה. אוקיי, תראו. זה הקובץ ISO. אותו אתם צריכים לצרוב. אז תראו מה אתם עושים. קחו אותו ותקראו אותו לשולחן עבודה כדי שתדעו שאותו אתם צריכים לצרוב. אוקיי, אני אחזור אליכם שזה יסיים להעביר. טוב, אחרי שזה יסיים להעביר, אתם פותחים את התוכנה imageborn, שזה התוכנה של הצריבה. אני אתן קישור למטה, להורדה. ותוודאו שיש לכם DVD, דיסק של DVD מינוס R 4.7 ג'יגה בייט. כי בלי זה זה לא יעבוד. אז תראו. ככה זה אמור לראות, 4.38 ג'יגה. כאילו, פשוט שיהיה לכם דיסק של DVD מינוס R, של 4.7 ג'יגה בייט. אוקיי, אתם לוחצים על זה, אחרי שאתם פותחים את התוכנה, אתם לוחצים על זה, Write image file to disk. אוקיי, אתם לוקחים את הקובץ ISO שגררתם מהווינרר, וגוררים אותו לתוך זה. עכשיו תוודאו שה-Write speed יהיה על 1x, כדי שלא יהיו לאגים ותקיעות וכל אלה, ו-Verify. Verify זה בעצם, תראו, אחר כך אתה לוחץ פה. אוקיי. ה-Verify זה בעצם מתי שה-Complete מגיע ל-100%, הדיסק יצא וייכנס אוטומטי. אז אל תבטאו את ה-Verify, כי זה כאילו מאמת אותו. ואז אחרי שזה חוזר הדיסק, אחרי ה-Verify, זה יעלה לכם עוד פעם ל-100%, ואז אחרי שזה יגיע ל-100% בפעם השנייה, זה ישמיע לכם מנגינה כזאת. רק אז תוכלו להכניס רק אז זה סיים לצרוב את הדיסק, וזה אומר שתוכלו להכניס אותו לסוני, או לאקסבוקס, או לווי וכל זה, ותוכלו לשחק. אז אני אחזור אליכם שזה יסיים לצרוב. אז אחרי שאתם שמים את הדיסק בסוני, אתם מחכים שהוא יעלה. הנה עולה. ואז בעצם המשחק יעלה לכם. טוב, אני מקווה שעזרתי, ובהצלחה. אם תצטרכו עזרה, באמת, תשלחו הודעה, אני בכיף יעזור. אני אשמח אם תעשו סאבסקרייב לעמוד, זה יהיה ממש נחמד מצדכם. תודה ובהצלחה.